כשזה במסגרת קברט ובדיחה, אז אפשר לקבל את זה. שטח שיכול להכיל בקושי 3,000 איש. לא 10, לא 20, גם לא 30. 60,000 איש, גבירותיי ורבותיי, בראבו! Komm, Jude! Ich habe ein Auge aus Glas und ein echtes. Wenn du errätst, welches das Glas ist, bekommst du ein Laib Brot, ein Stückchen Brot. Eines Malit, Mizruchit. Wie hast du das erraten? כי בזכוכית שלך יש משהו אנושי. מה אני אגיד לך, ינקם? הפסימיסטים? עזבו את אירופה ב-33? לפני המלחמה. והאופטימיסטים? האופטימיסטים? קניתם? בגטו! אני לא מבינה, מה עשינו שמגיע לנו להיות כאן? איזו שאלה, הרי בכל הצרות אשמים היהודים. מה פתאום יהודים? בכל הצרות אשמים רוכבי האופניים. משהו קטן בשביל עצמנו. עוד יותר טוב. תעזרו משהו. תרשווין. אבל אמרת משהו מהגרמנים? החלטה, תכנון ועמידה בלוחות זמנים. תראו לי את הקטע שלכם, בדיוק כמו שהוא. אל תשנו הבהרה אחת. Komm, Jude! Ich
Ich habe ein Auge aus Glas und ein echtes. Wenn du errätst, welches das Glas ist, bekommst du ein Laib Brot, ein Stückchen Brot. Eines malit miskuchit. Wie hast du das erraten? כי בזכוכית שלך יש משהו אנושי. אנושי.